תקיפת התגובה הושלמה ומטרותיה הושגו. בהנחיית הדרג המדיני תקפנו באופן מדויק וממוקד מטרות באזורים שונים באיראן, בהן אמצעי ייצור טילים אותם איראן שיגרה לעבר מדינת ישראל בהתקפותיה בשנה האחרונה. במקביל, תקפנו את מערכי טילי הקרקע אוויר ויכולות אוויריות של איראן, יכולות שנועדו להגביל את חופש הפעולה האווירי של ישראל לפעולה באיראן. כעת, יש למדינת ישראל חופש פעולה אווירי רחב יותר גם באיראן. איראן תקפה את ישראל פעמיים, כולל במקומות שסיכנו אזרחים, ושילמה על כך את המחיר. אנחנו ממוקדים במטרות המלחמה בעזה ובלבנון. איראן היא זו שממשיכה לדחוף להסלמה אזורית רחבה. המטרות שהותקפו נבחרו מתוך בנק מטרות רחב, מטרות מסוגים שונים, ואנחנו נדע לבחור ממנו מטרות נוספות ולתקוף אותן במידה ונידרש לכך. זהו מסר ברור. מי שיאיים על מדינת ישראל ישלם על כך מחיר כבד. תקיפת התגובה הושלמה ומטרותיה הושגו. בהנחיית הדרג המדיני תקפנו באופן מדויק וממוקד מטרות באזורים שונים באיראן, בהן אמצעי ייצור טילים אותם איראן שיגרה לעבר מדינת ישראל בהתקפותיה בשנה האחרונה. במקביל, תקפנו את מערכי טילי הקרקע האוויר ויכולות אוויריות של איראן, יכולות שנועדו להגביל את חופש הפעולה האווירי של ישראל לפעולה באיראן. כעת, יש למדינת ישראל חופש פעולה אווירי רחב יותר גם באיראן. איראן תקפה את ישראל פעמיים, כולל במקומות שסיכנו אזרחים, ושילמה על כך את המחיר. אנחנו ממוקדים במטרות המלחמה בעזה ובלבנון. איראן היא זו שממשיכה לדחוף להסלמה אזורית רחבה. המטרות שהותקפו נבחרו מתוך בנק מטרות רחב, מטרות מסוגים שונים, ואנחנו נדע לבחור ממנו מטרות נוספות ולתקוף אותן במידה ונידרש לכך. זהו מסר ברור. מי שיאיים על מדינת ישראל ישלם על כך מחיר כבד. תקיפת התגובה הושלמה ומטרותיה הושגו. בהנחיית הדרג המדיני תקפנו באופן מדויק וממוקד מטרות באזורים שונים באיראן, בהן אמצעי ייצור טילים אותם איראן שיגרה לעבר מדינת ישראל בהתקפותיה בשנה האחרונה. במקביל, תקפנו את מערכי טילי הקרקע האוויר ויכולות אוויריות של איראן, יכולות שנועדו להגביל את חופש הפעולה האווירי של ישראל לפעולה באיראן. כעת, יש למדינת ישראל חופש פעולה אווירי רחב יותר גם באיראן. איראן תקפה את ישראל פעמיים, כולל במקומות שסיכנו אזרחים, ושילמה על כך את המחיר. אנחנו ממוקדים במטרות המלחמה בעזה ובלבנון. איראן היא זו שממשיכה לדחוף להסלמה אזורית רחבה. המטרות שהותקפו נבחרו מתוך בנק מטרות רחב, מטרות מסוגים שונים, ואנחנו נדע לבחור ממנו מטרות נוספות ולתקוף אותן במידה ונידרש לכך. זהו מסר ברור. מי שיאיים על מדינת ישראל ישלם על כך מחיר כבד. תקיפת התגובה הושלמה ומטרותיה הושגו. בהנחיית הדרג המדיני תקפנו באופן מדויק וממוקד מטרות באזורים שונים באיראן, בהן אמצעי ייצור טילים אותם איראן שיגרה לעבר מדינת ישראל.我现在正位于伊朗首都德黑兰。我们可以看到，在我摄像机录制的方向，这一片亮光的地方就是伊朗的军营。然后在这片军营的上空，刚刚我们拍摄到了防空系统进行拦截的相关的画面。
We know that they have avoided hitting Iranian nuclear facilities and oil refinery, which was a big question. I know the United States has been discouraging that kind of attack, fearing a major escalation. So this has been a calibrated attack, and the ball is in Iran's court just to see how they will respond. I think that the expectation in Tel Aviv is that Iran would be too fearful to respond to the attack, and that Israel has achieved its objective. But it does really open up a Pandora's box. We have to wait and see how the Iranians respond. At the moment, they are downplaying the extent of damage. They are talking up their anti-air defense system, saying it was successful in deterring and aborting the attack. But it really remains to be seen how the authorities in Iran feel about the extent of the damage, and whether they feel the need and the urgency to respond yet again with another round of missiles towards Israel. I suspect that the Iranian authorities would refrain from doing so, because it's really not in their interest to go down the path of escalation. I think there would be some differences in the way the new president would respond to Israel. I think under Kamala Harris presidency, we are likely to see more of a robust U.S. response to Israel. And under Trump presidency, basically a carte blanche response to Israel. So I think from the Israeli point of view, they would favor to have Trump in office, because it just gives them the freedom to act the way they wish. So we know there is internal pressure within Iran for more aggressive response to Israel. And if they get to have their say, then the whole region can really explode. The whole region can go down a very, very fiery path, because the United States will be embroiled in that kind of escalation. The United States has bases in the region. The United States has troops based in Israel now. If any of the U.S. soldiers are hurt or suffer casualties, that is going to really embroil the United States in the conflict directly. And that's a very dangerous turn.